הרגעים שהכי מרגשים אותי זה שאני כאילו מסתכל על הקבוצה ואני רואה שקורים שם דברים אמיתיים, אני לא יודע, שפתאום יש ויכוח מטורף כאילו על משהו שהם למדו שקשור לחברה ישראלית או משהו כאילו על הקבוצה, והם כאילו שהם באמת נכנסים לעניינים ומתחילים ליצור מעצמם ולעצב לעצמם את השנה ואת המכינה, זה כאילו הכי נוגע לי. באתי במחשבה שיש לי מה לעזור ולתת. כשהגעתי למקום הזה, הרוח של המקום קצת סחף אותי. הרגשתי שזו היציאה הכי אמיתית מהבועה שבה אני חי. ולא יודע, זה נראה לי, זה נכון פשוט. זה חיים נכונים. זה לדעת באמת לקרוא מפה, להתמצא במרחב. לא משנה איפה אני אשים אתכם עכשיו, מה החשיבות של זה בכלל, למה אנחנו לומדים ניווטים. אני קורא אותו עכשיו לפוך, זה לא טוב. אני אתן לך את הכלים, ונכס הכי חשוב יש לכם ביד. בתוך המרחב הזה של הלימוד העצמאי והעשייה העצמאית ושהכל הוא בחירתי, גיליתי כוחות ורצונות ואכפתיות וסקרנות ומשמעות כאילו שקשורה גם לזה שאתה לא... שאתה שם כאילו בשביל להיות המפקד של עצמך, וגם לזה שמציעים לך איזשהו עולם של תוכן ושל שליחות, של ייעוד. חבר'ה, תקשיבו, המבצע העיקרי זה שבילים, הבאנו רסק עץ מקק"ל, ואנחנו מרפדים את כל השביל המרכזי מבית המדרש לגן עדן. בסדר? גינה, מי רוצה? אני במועדון, שאני של הגינה. כאילו הרעיון זה שאתה מחזיק את המקום פלוס מינוס. לנו את הארוחות בוקר וערב אנחנו מכינים. אם יש. מה עשיתם היום? עשינו שיעורי בית. ושיחקנו בינינו. בקיצור, מה היה אבל מיוחד ביום? מדריכים. שהם עזרו לנו. הם מלמדים, הם עוזרים לנו להתפתח בזה, הם עוזרים לנו להכין שיעורי בית. הם לומדים אותנו דברים חדשים, זה לא יודע. זה כיף. ואיך היה לכם באמת היום? כיף מאוד. ומי זה המדריכים האלו? מאיפה הם באים? לי זה הכי חשוב בעולם. באתי בעיקר בגלל העבודה קהילתית. הלימודים זה אקסטרה, זה בונוס מעולה, אבל עבודה קהילתית. מתנדב עם הילדים, אנחנו גם מתנדבים בבית ספר פה באזור. זה גם ילדים, גם עם נוער, גם אנחנו עושים פרויקטים עם היישובים, המושבים פה בקהילה. זה הכל, ואפשר גם לפתח את זה לכל הכיוונים. בעצם ההתנדבות הזאת, לדעתי, נותנת עומק לשנה הזאת, כי זה בעצם עושה את ההבדל בין לדבר לבין לעשות. אני מרגישה שאני ממש חיה את הדברים שאנחנו מדברים עליהם כאן. וזה גם מרגישה מאוד טובה לעזור לילדים. המכינה היא באמת, התאספו קבוצה של בנים בנות, של דתיים וחילונים. והיופי במפגש הזה הוא שמתוך העשייה, מתוך היצירה המשותפת, מראים שבעצם החיים הם אפשריים ביחד. אנחנו כבר מדברים פה חודשיים על מנהיגות. ועד היום בעצם אנחנו לא שואלים את השאלה. מנהיג ממה? מאיפה אני יוצא? מאיפה אני בא? אתה חייב להיות מבוסס, אתה חייב לצאת מאיפשהו. אתה לא יכול להיות מתנדנד.
אולי סוף סוף הצלחתי להבין איפה אני נמצא בתוך כל הפאנל הזה של היהודי, ישראלי, אתיופי, בכלל השלכות של זה לגבי הצבא ובכלל בחברה היום, איפה אני בין כל האנשים האחרים. אבל הכי חשוב זה איפה אני משתווה לכל אחד בחברה, זה הנקודה העיקרית בכלל. יש לנו מסע של 15 קילומטר עם אלונקות, חצי בחוף הים, על החול כאילו. זה היה המסע הכי טוב שראיתי בחיים, אני חושב, בטח במכינה. התחלנו אותו ביחד, סיימנו אותו ביחד, עשינו אותו ביחד, ואת המהפכה נעשה ביחד. היה קשה, אבל היה שווה. זרעי קיץ נישאים ברוח. הכי מרגש אותי זה ההצלחה של החניכים. זה מה שהכי מרגש אותי. אם לא היינו רואים שיש הצלחה משמעותית לחבר'ה שבאים פה בצה"ל ובאזרחות, אני לא יודע מה זה פה. באים בנחיריים ורומזים איזה קיץ הולך. אני חושב שהאותנטיות, שאנחנו נוגעים בדברים מהחיים. זה יכולים להיות דברים נורא קטנים של יום-יום, זה לא משהו מאוד מאוד גרנדיוז. זרעי קיץ באים בנחיריים ורומזים איזה קיץ הולך להיות. ורומזים איזה קיץ